שם השם נעשה נצליח. אנחנו היום בעזרת השם ננסה לדבר קצת על יום הכיפורים. יום הכיפורים נקרא בפי חז"ל, יש לו שם הגדרה מאוד מעניינת, על פי מזמור כ"ז בתהילים, אישי, יום של ישועה, יום שהקדוש ברוך הוא מושיע אותנו. אז אנחנו נראה בעצם על מה הישועה הזאת מגיעה, על אילו דברים הישועה הזאת עוזרת לנו, היום הכיפורים. דבר שני, השאלה כאן והיא שאלה מאוד מעניינת, מדוע הוא נקרא יום כיפורים בלשון רבים, למה לא יום כיפור? אז גם זה בעזרת השם ננסה לעמוד היום בשיעור שלנו. אנחנו נעזר כאן בטבלה הזאת להבין בעצם על מה פועל יום הכיפורים, איך אנחנו ניתן את הדגש כדי לנצל ולמקסם את היום הזה בצורה הטובה ביותר. אז תסתכלו למעלה, בראש הטבלה יש את הפסוק שבו הקדוש ברוך הוא מגדיר לנו את ההגדרה, כי ביום הזה יכפר עליכם, לטהר אתכם מכל חטאותיכם, לפני אדוני תתארו. ביום הזה, הכוונה יום הכיפורים, הקדוש ברוך הוא יטהר אותנו מכל חטאותיכם, אבל הדגש הוא בסוף של הפסוק, לפני אדוני תתארו, פירושו של דבר, לפני אדוני תתארו, פירושו שהטהרה והתועלת של יום הכיפורים זה בין אדם לבין חברו, בין אדם למקום, לפני אדוני תתארו. אבל מה שאין כן, אם זה בין אדם לחברו, זה כבר מישור אחר שהיום אנחנו לא נדבר עליו בשיעור שלנו. היום אנחנו נדבר על המישור של בין אדם למקום, איך יום הכיפורים מכפר. אז לפני שנראה ונעיין בטבלה הזאת, הטבלה הזאת היא בנויה על פי ספר שערי תשובה. ספר שערי תשובה נתחבר לפני כ-760-770 שנה, אולי קצת יותר, על ידי החסיד רבי יונה מגרונדי. וכדאי מאוד לקצת שנדע את התולדות חיים שלו, כדי שנוכל להבין את הרקע לכתיבה של הספר הזה. רבנו יונה היה בן דודו של הרמב"ם, רבי משה בן נחמן. אביו של רבנו יונה אברהם ואימו של הרמב"ן היו אחים, והם בנערות, הם היו ככה, גם למדו חברותה פרק זמן, ותמיד היו בקשר טוב ביניהם, קשר שהוביל אפילו שהבן של הרמב"ם נשא את ביתו של רבנו יונה. ורבנו יונה עוזב את ספרד בנערותו והולך ללמוד תורה בצרפת אצל רבי שלמה מנהר. אותו רבי שלמה מנהר הוא התנגד מאוד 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 לספרי הפילוסופיה של הרמב"ם. והתוצאה הייתה שאנשים לא כל כך הבינו את ההתנגדות של תלמידי החכמים לדברי הפילוסופיה של הרמב"ם, עד כדי כך שזה הוביל את ההמון להבין שהספרים הללו יהיה אפשרי, אפילו זה הוביל לנוצרים ששרפו את הספרים של הרמב"ם, והספרים האלה של הרמב"ם נשרפו, ו9 שנים אחר כך הנוצרים ככה כמוסיף והולך גם עברו בבתים ושרפו את התלמוד, ורבנו יונה הרגיש שהוא צריך לקחת עליו אחריות. הוא נטל עליו את האחריות. אני הייתי תלמידו של רבי שלמה מנהר, אני הייתי בין המתנגדים לספרי הפילוסופיה של הרמב"ם, ולכן הוא מקבל על עצמו נדר לעלות לארץ ישראל עם 10 אנשים לקברו של הרמב"ם שבטבריה, ולבקש ממנו מחילה. זה היה הנדר שלו, וכמובן להגיע מספרד לארץ ישראל זה לא היה קל. אז בינתיים הוא משמש כראש ישיבה בברצלונה, וכל פעם שהוא פותח ולומד את ספרי הרמב"ם הוא אומר את זה בכבוד גדול מאוד, אבל את הנדר שלו הוא רוצה לקיים. והוא מתחיל לעזוב לנדוד ומגיע לעיר טולדו, והמטרה שלו ארץ ישראל, לבקש מחילה על קברו של הרמב"ם. כל מקום רואים דמות רבנית מופלאה ביותר, אין לנו הבנה מה זה תורתו של ראשון, וכל מקום שהוא בא לדרוש, לפני שהוא מתחיל לדרוש, הוא אומר את המילים הבאות: חטאתי לאלוהי ישראל, אל רבנו משה בן מימון, שדיברתי והבאתי נגד ספריו. הרבנו יונה לא הספיק לקיים את הנדר הזה. בטולדו הוא נפטר לפני 760 שנה, בח' במר חשוון. הוא לא הספיק, אבל הוא הניח לנו ספר שכולו הכנה לקיים את מצוות התשובה כהלכתה. עכשיו, אני חושב
מה שעשינו היום בשיעור הזה, והדף הזה הוא מאוד מאוד נצרך, זה בעצם להתחיל להבין מהי הפעולה שאנחנו עושים ביום הכיפורים. יום הכיפורים זה יום אדיר, זה יום שכל דקה שאנחנו מתקדמים ביום כיפור היא יותר חשובה מהדקה הקודמת לה. הוא יום עוצמתי ביותר, אבל אם אנחנו יודעים איך הוא פועל, אז אני חושב שאפשר לנצל את היום הזה בצורה הטובה ביותר. רבנו יונה בשער הרביעי, הוא כתב, הניח לנו מתנה גדולה לשיטתו, מה בעצם כאשר יש עבירות בין אדם למקום, הוא חילק אותם ל4 קטגוריות, ואיך אנחנו בעצם חוזרים עליהם בתשובה. וכשאתה יודע על מה בעצם פועל יום הכיפורים, אתה יודע בעצם מה לעשות ביום הקדוש הזה. אז הוא מחילק אותם לקטגוריות, ותראו בצד ימין כתוב, אדם שביטל מצוות עשה. ביטל מצוות עשה פירושו של דבר, מאיזושהי סיבה הוא לא היה חולה או משהו כזה, רץ מיד לעבודה וכל היום כולו, ידע שצריך להניח תפילין, חלף לו היום ולא הניח תפילין. האדם הזה לא היה לו שום אונס, לא הניח תפילין באותו יום. זה נקרא, יש מצוות עשה, שלו קשרתם לאות על ידיך והיו תטפות בין עיניך, לא הניח תפילין באותו יום. או אדם כזה מאיזושהי סיבה לא נטל לולב, בשעה התורה ציוותה לתת, לקחתם לכם ביום הראשון, לא נטל לולב, לא בגלל אונס, לא סיבה כלשהי, הוא פשוט ביטל את מצוות העשה של הלולב. ואדם כזה, הוא בסופו של יום, הלוואי וזה באותו היום, אבל הוא רוצה לחזור בתשובה. אז הוא עובר איזשהו תהליך, והתהליך הזה הוא אחיד לכל מערכת התשובה, לכל העבירות, אבל התהליך הוא בנוי על השלבים הבאים. השלב הראשון זה חרטה. חרטה פירושו של דבר, אני מתחרט שביטלתי את מצוות העשה. אבל אולי אני אסביר את החרטה. להגיד חרטה בצורה כזאת שזה יוצא מן השפה ולחוץ, זוהי בעצם לא חרטה שלמה. אני מקווה שהדוגמה שאני אתן היא דוגמה טובה. יש להם אנשים שאסור להם לאכול שום דבר, נגיד הם אלרגיים לבוטנים. מכירים שלא תדעו, אז מרחיקים מהם מהסובב בוטנים, כי יודעים שזה בשבילם פיקוח נפש. אבל אם זה מדובר בילד, או אדם אפילו ככה נער, והוא רוצה לאכול במבה. והוא אכל את הבמבה. זה יכול להגיע עד כדי סכנת נפשות. אז הוא עובר טיפול, ועל מנת עובר טיפול רפואי, שמרחם, ברוך השם, הצליחו לייצב את המצב, אבל כדי שלא יקרה התהליך הזה בפעם הבאה, מה הוא צריך לעשות? הוא צריך, אם זה אביו אומר לו, אתה רואה, אתה אכלת את הבמבה, תראה מה קרה לך. או ילד שאלרגי לחלב, או אדם נער שאלרגי לחלב, זה סכנה גדולה. מה הוא אומר? אני מתחרט על זה שאכלתי. כי אני יודע שבכך סיכנתי את החיים, זה צער גדול. החרטה צריכה, כדי שתהיה חרטה אמיתית, החרטה צריכה להיות חרטה שעם כאב גדול מאוד. כמו אותו ילד, הוא הרגיש, פינו אותו לבית חולים, הוא היה בסכנה, הוא חלה בעקבות זה, זוהי חרטה. אז אדם שלא קיים מצווה, ביטל מצוות עשה, אז הוא צריך להיות חרטה, מה אני, בורא עולם, המלך מצווה אותי, ואני לא עשיתי, אז זו חרטה גדולה מאוד, זה צער גדול. עכשיו חכמינו, זיכרונם לברכה, גם לימדו אותנו שהשלב אחר החרטה זהו וידוי. וידוי זה מצווה מן התורה. הוידוי זה לא הוצאה בפה. כי כשאדם מתחרט בלב, יש סיכוי סביר שמה יקרה? שהוא יחזור על זה. חכמינו זיכרונם לברכה, כך מסביר ספר החינוך את מצוות הוידוי, הוא מסביר לנו שכאשר אדם מוציא בפה, התהליך הוא יותר אמיתי. ואז הוא אומר, אותו אדם, הוא אומר, אני מתחרט שלא הנחתי תפילין היום. ברגע שהוא הוציא בפה, יש סיכוי גדול שהוא לא יחזור על העבירה. אבל אם הוא לא הוציא בפה, והחרטה עוברת רק את הצער הפנימי בלב,
יש סיכוי שהדבר הזה יחזור. לכן הווידוי חייב יצא החוצה, האמירה בחוץ, אני לא בסדר. לא עשיתי בסדר, חייב שהווידוי יהיה אמירה בפה. כמובן, עזיבת החטא, הכוונה פירושו של דבר, אדם אומר, זהו, אני עוזב את זה, אני לא ממשיך בדרך הזאת. והשלב הבא, אני מקבל על עצמי, וזה השלב הרביעי, מקבל על עצמי הקבלה לעתיד, שכל יום ויום אניח תפילין, בשעה הראויה, אני לא אתבטל מן המצווה. 4 השלבים האלה הם אחידים בכל מערכת של התשובה. אז אדם עשה ככה. עכשיו בוא נשאל את עצמנו, מה התוצאה השמימית? עכשיו, מה התוצאה השמימית של אדם שעשה את 4 הפעולות הללו? לדוגמה, לא הניח תפילין באותו יום, מה בשמיים הוא באמת עשה חרטה, וידוי קבלה לעתיד. אני אשמח לשמוע מה אתם אומרים. מה בשמיים עכשיו קורה? מה קורה בשמיים? נקי, איפה שהוא עשה כתם, נקי, כנראה אחרי התשובה, מבחינת שמיים, נקי. זה מה שאני חושב. אז אתם עונים נפלא ביותר, שזה דבר שהוא לא נתפס. שהוא לא נתפס, זאת אומרת שזה כביכול מעולם לא הייתה עבירה הזאת. זוהי מתנה שהקדוש ברוך הוא נותן, מתנת התשובה, שכשאדם חוזר בתשובה, זו מתנה. מעולם לא חטאתי, מעולם לא הייתה העבירה הזאת. המהר"ל, תראו, לפני כן תשימו לב, בזמן קבלת התשובה, וזה חשוב מאוד, אומר רבנו יונה, התשובה היא, יש דברים שמחכים להם לתשובה עד זמן מסוים, פה הקדוש ברוך הוא אומר אוטומטית, מיד שובו בנים שובבים, ארפה משובתכם. הרבנו יונה מסביר את החטא כעניין של כמו חולי. האדם הזה כביכול, תדמיינו עכשיו מה קורה לו מבחינת המחלה, מיד נרפא. האדם הזה מיד עכשיו הוא בריא. זה כמו אדם שהלך לישון עם חום, שתה איזה 2 כדורים של, אני לא יודע איזה אקמול, בבוקר הוא קם, בריא ושלם. כך בעצם הדמיון הזה של התשובה, שזה דבר שמימי. מה הרעיון המחשבתי שעומד מאחורי זה? אז גאון המחשבה שהיה לעם ישראל היה המהר"ל מפראג. ותראו למטה מה הוא כותב, מה העניין. האדם לא קנה את המצוות מה שראוי לקנות, כלומר כל מצווה היא בעצם קניין להתקרב לקדוש ברוך הוא חסר את המצווה שראוי לאדם. על ידי התשובה כביכול השלים את החיסרון הזה שהמצווה הייתה חסרת לו, המצוות התשובה שזה פלא פלאות משלימה לו את החיסרון של הדבר הזה, וזה מתנה של השם יתברך. כמו שאתם רואים, האם צריך את יום הכיפורים בשביל המערכת הזאת שדיברנו עליה עד עכשיו? מה אתם חושבים? לא, זאת אומרת, התהליך הזה של התשובה הוא כל יום בשנה, זוהי מתנת שמיים שקיימת בכל יום, בכל עת, המתנה הזאת שבעצם אדם עושה תשובה שלמה, חרטה, וידוי, עזיבה, אני לא עושה את זה יותר ואני מקבל לעתיד, כמובן תהליך שהוא בעצם אמיתי, פה העולם אומר, זהו, אני נותן מתנה, מיד ארפה משובתכם. עד כאן מובן החלק הראשון. עכשיו אנחנו בסייעתא דשמיא, עכשיו אנחנו באמת ככה, בואו נתרכז בעזרת השם, עוברים למערכת שכן היא המרכזית של יום הכיפורים. יום הכיפורים, תשימו לב, אדם, סוג אחר של עבירה, וכל מה שאנחנו מדברים היום זה עבירות שבין אדם למקום. אדם אכל מאכלות אסורות. דוגמה, חסה לא נקייה, היה שם תולעים, מאכל שהתברר אחר כך שהוא לא היה כשר, וכן אז זה הדרך. בחינה רוחנית יש בזה הרבה עומק גדול מאוד, אבל האדם עבר על לא תעשה מן התורה שהוא לאו. ועכשיו הבן אדם חשב שהכל בסדר, הגיע לאולם שמחות, חשב שהשגחה טובה וכו', ואכל. אחרי שהוא אכל, פוגש את המשגיח, אומר לו מה קורה? אומר לו, תשמע, זה היה פה רבנות, חסה רגילה, לא גוש קטיף, וואו. בן אדם הבין
שבוודאי בוודאי לא היה שם, ודאי האדם הזה נכשל במאכלות אסורות. אז הוא מתחיל תהליך של תשובה, והתהליך הוא שוב עוד הפעם, חרטה אמיתית, חרטה, אני מתחרט שאכלתי, למה אכלתי, איך עברתי על מצוות המלך, לא בדקתי כמו שצריך, מתוודה, מוציא בפה, אכלתי באכלות שלו כך וכך, הוא מוציא בפה, אמירה בפה היא חשובה מאוד, כי בעצם הוא משלים, אני מוציא בפה, אני לא בסדר, יותר אני לא אעשה כך, אני מקבל על עצמי לעתיד לבוא, להיזהר, לשאול, קבלות אחרות, עושה את ארבעת הדברים הללו. עכשיו, באותו רגע שהאדם עושה את התהליך הזה של תשובה על עבירות כאלה, עבר על מצוות לא תעשה הקלות, מה הדין של האדם הזה? הוא לא מקבל תשובה מיידית. הוא לא מקבל תשובה מיידית. הוא עשה תשובה. אם הוא לא עושה תשובה, מגיעים עליו ייסורים. מה הייסורים של בורא עולם? כמה? זה הכל החלטה שממית. ואדם צריך לדעת שברגע הזה יש מערכת של ייסורים שצריכה ללוות את אותו אדם כדי לתאר אותו. ובאותו רגע, כמו, אולי בוא ניתן איזושהי דוגמה מסוימת, כמו איזשהו, אנשים מבינים בכסף, כאילו מישהו רודף אחריו עם שטר של 10,000 שקל. אתה צריך לשלם 10,000 שקל. הראש יודע ש10,000 שקל האלה מטרידים אותו, אבל אין מה לעשות. צריך לשלם את זה. כביכול, אני נותן דוגמה כספית לאיסורים הללו. ואז התשובה מה עושה? התשובה אומרת לו, תקשיב. אם עשית תשובה, השטר הזה של 10,000 שקל מחכה לך עד יום כיפור. אתה לא צריך לשלם אותו. אבל מה? השטר הזה מולך. זה שטר, יש איסורים, אמרתי דוגמה 10,000 שקל, זה שטר, השטר הזה עומד אליך. אבל אתה לא צריך לשלם אותו עדיין, כי עשית תשובה. אם לא עשית תשובה, אתה צריך לשלם מיד. עכשיו עשית תשובה, השטר נמצא, ואתה מחכה, כמו אדם שמחכה ליום הגדול, שהמשכנתה נגמרת, האדם הזה מחכה ליום כיפור. הוא יודע שמתי קוראים את השטר הזה? יום כיפור. עכשיו יום כיפור אם ככה, לפי אם זה קריאת השטר הזה, איזה הרגשה יש לו? אתם יכולים להגיד, שמחה גדולה. לכן רבנו יונה כותב שיום הכיפורים היה ראוי, השמחה הגדולה, שקוראים את כל השטרות הללו שאנחנו חייבים עליהם, ראינו רואים, הוא יום שמח, והיינו רואים לעשות בו סעודה גדולה. אבל לא עושים סעודה גדולה. אז יש פתרון, מה הפתרון? נסו לחשוב. יש סעודה. מה? שלב. יפה, שלב אמר, שאמר, יום לפני. למה עושים מצווה להרבות בסעודה בערב יום הכיפורים? כותב רבנו יונה על השמחה הגדולה שאדם אומר, יש לך שטר חוב ענק, ובא יום כיפור וקורא עליך את השטר הזה. מובן? אז בואו נראה את זה בפנים את הדברים הללו, תראו, זמן קבלת התשובה, התשובה תולה. היא מגינה עליו מאיסורים. יש שטר, יש איסורים, אבל עשית תשובה, נעצר. יום הכיפורים מחפר, כי ביום הזה יחפר עליכם, לתאר אתכם לפני השם תתארו. המהר"ל מסביר, כי באדם יש פחיתות וטומאה בעצמו על ידי החטא. כי כל עבירה, כביכול, בוא נתן את הדוגמה, אדם אכל מאכלות אסורות, אז הגוף שלו צריך לקבל איסורים, אז הוא עשה תשובה. אבל הגוף מלא במה? במאכלות אסורות. מגיע יום כיפור ומוריד מה? קדושה אדירה שכל מה שקשור לדבר הזה נמחק. כל מה שקשור לטומאה הזאת נמחק, זה עוצמתו של יום הכיפורים, לכן הוא נקרא אישי. עכשיו, אני רוצה לשאול אתכם שאלה, בשבילי זה היה חידוש גדול. יש אדם, עבר על מצוות לא תעשה. קלה, שאין בה כרת או משהו כזה. כמו אכל מאכלות אסורות. בואו דרך משל, באלף בכסלו, הוא אכל דברים
נגיד, לא מאוסרים. מאכל לא מאוסר. עשה תשובה. עשה תשובה. תחרד, הכל, הכל. מה לעשות? שזה השנה שמן השמיים הקציבו לו, שהבן אדם הזה נגיד בגיל 72, הוא נפטר. הסתלק לבית העולם. נפטר, הוא עשה את החטא באלף וכסלו, הוא נפטר דרך משל באלף בשבט. האם יום הכיפורים עוזר לו במשהו? תשובה? כן. ולכן יום הכיפורים נקרא בלשון רבים. יום כיפור, לא כתוב, יום כיפור, כי הוא מכפר גם לחיים וגם למתים. ואתה שואל את עצמך, איך הוא יכול לכפר על המתים? אז בא שפת אמת, האדמו"ר מגור, זכר צדיק קדוש לברכה, והוא אמר חידוש אדיר. היהודי הזה, באלף כסלו, עבר עבירה שלא תעשה. הוא עשה עליה תשובה. מה עושה התשובה? תולה. הוא נפטר באלף בשבט, העבירה הזאת גם היא ממתינה בשמיים, והיא מגיעה ליום כיפור, וגם היא מוחקת לו בדין שלו בשמיים. לכן יום כיפורים נקרא יום כפרה גם לחיים וגם למתים שנפטרו באותה השנה, ועשו תשובה. ברור המהלך הזה? עכשיו כמובן כל זה לאדם שמאמין שהיום הכיפורים הוא יום שמכפר. לפני שאני אעבור לחלק השני של המשמעות של יום הכיפורים, לעבירות אחרות, היום הזה יורדת בו הרבה קדושה לעולם. הרב דוד בברמן בספר שלו, איש שיחתי, הוא סיפר שיהודי שכמו צעיר אחר הצבא, היהודי הזה אחר הצבא, הוא הלך ועזב את הארץ ונסע להודו. הוא הגיע להודו, ושם בהודו הבנתי שמאוד מאוד מאוד מאבדים את ממד הזמן, ושם באיזושהי סיטואציה מסוימת הוא אכל איזשהו מאכל, והשפזו אותו בית חולים. אותו יום הוא רק עירוי בוורידים, שום דבר, הוא יושב בבית חולים, טיפול פרימיטיבי, בהודו זה לא בתי החולים שאף אחד לא יזדקק להם, לא בארץ ולא בחוץ לארץ, והוא מנסה להתקשר לארץ, להודיע להורים שלו. עכשיו הוא לא באמצע מסע, אז קצת להודיע משהו להורים, ואף אחד לא עונה, ולאחותו, לאף אחד לא עונה, ולבן דוד שלו, ולא עונים לו, והוא מרגיש איזשהו, למה אף אחד לא עונה? הוא בבית חולים, שוכב עם עירוי, עד שכאילו הטיפול הרפואי יפעל, ואחרי כ-24 שעות, הוא פתאום מבול, הוא עונה לו והוא עונה לו והוא עונה לו. אז הוא שואל אותם, למה לא עניתם לי? הוא לא, היינו בעיצומו של יום הכיפורים. ואז הוא תפס את עצמו והבין, רגע, אני נמצא בהודו, ביום הכיפורים, אבל הקדוש ברוך הוא דאג לי שנכון, התקשר בפלאפון, אבל ביום הזה הוא לא אכל כלום. תראה, אפילו שאני ככה במקום נידח, בורא עולם דאג לי בגלל העוצמה של היום הזה, שאני לא אוכל ולא אשתה. זה מה שהוביל אותו היהודי הזה, ברוך השם, בתהליך של תשובה. היום הזה פועל בצורה שהיא על טבעית, אבל זה העיקר הכפרה שאנחנו מדברים עליה, היא מיועדת למצוות הללו. עכשיו, יש עוד סוג של כפרה, זה הסוג השלישי, תראו בצד כבר מתחיל השמאלי של זה, אדם שעבר על מצוות לא תעשה חמורות. כגון, אדם חילל שבת, שמרחם עריות, אדם שמסכן, הוא לא גדל איזה מעט אמנם בארץ, אבל האדם הזה הוא אכל ביום הכיפורים, וכן אז זה הדרך. האדם הזה, הוא, ברוך השם, התחיל בתהליך והבין שתהליך של תשובה, אז התהליך כמו שדיברנו קודם לכן, הוא בנוי על חרטה, אני מתחרט שאכלתי ביום הכיפורים, כך אותו האדם אומר, כי כשהוא פתאום מגלה, הוא חוזר קצת בתהליך של תשובה,
מודים, מוציא בפה, אכלתי ביום הכיפורים, ביום הקדוש הזה. כמובן, עוזב את החטא יותר לא אוכל, ולעתיד לבוא מקבל. האדם הזה מתחיל תהליך של תשובה. והתהליך הזה הוא מאוד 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 לא פשוט. כיוון שהעבירות האלו הן חמורות ביותר, התהליך של התשובה הוא תהליך בנוי בזה. התשובה שאדם עשה, נגיד, הוא עשה את התשובה שלו דרך משל באלף בתמוז. מגיע, אין מה לעשות, לאדם הזה יש לו תיק כבד מאוד. על הגב שלו יושב כרת, יום הכיפורים, כרת של שבת, הרבה דברים לא טובים. התשובה מצוין, התשובה מתחילה קצת, היא בונה איזושהי הגנה שבורא עולם לא יעניש אותו. יום הכיפורים עוד נותן מערכת של הגנה שלא יעניש אותו. אבל את הניקוי המלא של האדם, הניקוי המלא של האדם לא קורה ביום הכיפורים. רק ביום שאדם מסתלק לבית עולמו. זה אכזבה, נכון? חשבנו שעל הכל היא מכפר יום הכיפורים. ולמה? למה האכזבה גדולה מאוד? כי אין מה לעשות. כי בעצם האדם הזה, כשהוא קראת את הקשר בינו לבין בורא עולם, אז רק שכביכול הוא מאבד מעצמו ייסורים וכו' וכו', הם הייסורים הם ממעטים את החיות שלו עד יום הפטירה. ולכן האדם הזה נמצא לכאורה בבעיה ענקית. אז מה הוא יגיד? רגע, אז חזרתי בתשובה על חילולי שבת, על עריות, על אכילה ביום כיפור, כל העברות החמורות בתורה. אז רק יום המיטה יכפר? ברוך השם שרבנו יונה מתווה לנו את הדרך, ובעצם הוא נותן איזשהו פתרון מאוד מעניין, שאם ניקח ממנו, זה החשוב ביותר כאן, הפתרון של האדם הוא בעצם, האדם הזה, הוא איבד את כביכול, את הלגיטימציה האלוקית לחיות. אז איך הוא יכול קצת לפייס את בורא עולם? התשובה לכך היא תשובה מאוד מאוד מעניינת, והיא נמצאת למטה. תראו שמה שהמצוות שיעשה האדם, שהוא יחיה אנשים אחרים, כמו אדם הוא יודע עני, אין לו במה לחיות, הוא נותן לו צדקה, אז זה מידה כנגד מידה. אותו אדם שחטא, הוא בעצם איבד את היכולת שלו לחיות, אבל נתת למישהו את האפשרות לחיות, הוא נותן לו הגנה גדולה מאוד מהאיסורים. אותו אדם שהולך לשמח חתן וכלה, נכנסים למערכת חיים חדשה, והכל מלווה בטרדות, זה יצליח, לא יצליח, הוא נותן להם את השמחה ביום החופה, שתלווה אותם לכל החיים, הוא מחיה אותם, בורא העולם נותן לו עוד ועוד חיים. זאת אומרת שאם בן אדם נמצא בתוך המהלך הזה של הטבלה, שידע שהוא צריך להתעסק הרבה מאוד בחסד. יש עוד שני פתרונות, תראו למטה, שבורא העולם כן נתן לנו אותם גם למעט בחיים. כאשר אדם לומד תורה, אבל לומד תורה בצורה כזאת שהוא מנדד שינה מעיניו. מה פירוש? אדם, לדוגמה, עוד בערך 2.5, 3 שבועות, אדם מגיע לליל הושענא רבה. זה לילה שלם וארוך, ואתה רוצה לישון, אבל אתה לומד את התורה ומתייגע בה לילה שלם ולא עוצם עין. זוהי מתנת שמיים, שהקדוש ברוך הוא אומר, אדם נידד את הרצון שלו ללכת ולגרור כוח ולישון, אדם כזה מחפר, זה תיקון כרת. כל לילה שלם של אי שינה ולימוד התורה, זה תיקון כרת. ולכן הלילה הזה הוא מאוד מאוד חשוב, כי לפני סיום הדין שנעשה בהושענא רבה, שבלי נדר נדבר עליו, אדם
יש לו עכשיו תופס איזשהו לימוד כל הלילה, ומגן על עצמו מפני העבירות הללו, תיקון הכרת על ידי שהוא מנדד שינה בעיניו. היום אנשים לא אוהבים לדבר על צומות, אבל גם אדם שקצת מבין את העוצמה של העבירות, יודע שעל ידי זה שהוא צם, הוא ממעט מהחיים שלו, מהגוף, הוא מתקן הרבה מן הקריטות האלה. אז זה עד כאן החלק של הדברים הללו, החלק השלישי. החלק הרביעי, בסייעתא דשמיא, זה עם מתנה גדולה. מוכנים למתנה? בעזרת השם. החלק הרביעי זה עבירה על חילול השם. מה זה חילול השם? חילול השם זה מאוד אינדיבידואלי. פירושו של דבר, זה תלוי באדם. ככל שאדם במדרגה רוחנית יותר גבוהה, מי שרואה אותו מצפה למשהו, וכאשר הוא לא עומד בציפיות הללו בעיני אחרים, זה חילול השם. דוגמה. עכשיו אדם בלבוש רבני, יש כאלה אשריהם עם החליפה ועם המגבעת נוהגים ברכב. ופתאום פקק. לאלה שפונים שמאלה, אלה שישר אין להם פקק. הוא במודע, לא בשוגג, אתם כבר מחייכים. מה הוא עושה? חוטף. נוסע עד כמעט הרמזור ומשתלב. כל אלה שמסתכלים עליו, מה הם אומרים? אם זה שגגה, הוא עושה ככה, סליחה, אני טעיתי וזה אמיתי, בסדר. אבל אם זה פשוט לחסוך הרבה זמן, והוא פונה שמאלה או ימינה, לא משנה במציאות, האדם הזה עבר על חילול השם, כי מצפים ממנו להתנהגות כלשהי, וכשהוא לא עומד בקריטריונים הללו, זה בעצם פגיעה הכי גבוהה בכבוד שמיים. למה? כי כל מה שאנחנו באנו לעולם הזה, אנחנו לצערנו הרב לפעמים צריכים לחדד את הדברים הללו, ושוכחים, זה בשביל לקדש את שמו של השם יתברך. ואם אדם חילל את שמו של השם יתברך, הוא איבד את היכולת שלו לחיות בעולם הזה. ותראו כמה דברים, כמה שאדם יעשה חרטה, וידוי, עזיבת החטא, קבלה לעתיד, התשובה תולה, מהאיסור מגינה על האיסורים, יום הכיפורים תולה, האיסורים שיבואו אליו בחיים יתלו, אבל רק כשיגיע המוות הוא ימרק. למה? כי מי שמחלל את השם, אין ראוי אליו המציאות של השם יתברך. רבותיי, התפקיד של יום הכיפורים בזה, זה רק, הוא יכול רק להגן מאיסורים שיבואו אליו. אני אתן דוגמה. הדוגמה הזאת היא מצולמת, אז זה קצת בעיה, אבל אני אנסה לטשטש אותה. כשאני הייתי ילד, נלקח איזה שחקן כדורגל לקבוצה הכי טובה באנגליה. אז כולם בארץ זה היה משהו מיוחד במינו. מיוחד במינו. אני אומר את הדברים שיהיו הדברים לזיכוי לנשמה של אותו היהודי. ליהודי הזה היה שם שאי אפשר לטעות שהוא לא יהודי. והגיע משחק, אני לא יודע אם משחק חשוב או לא חשוב, אבל זה היה ביום שבת, יום כיפור. ובתור ילד אני זוכר שהארץ רעשה וגעשה, איך יהודי, עם שם יהודי, זה ברור, אין לגויים שם כזה, האם הוא ישחק או לא. והוא שיחק. זה, שוב, חילול השם אין כמוהו. שנים אחר כך, היהודי הזה קצת ככה חזר לארץ, הוא מת במיטה, אני בכוונה מטשטש אולי שלא יפגוע במקומו, ואם פגעתי אני אומר עושה את זה רק בשביל לחזק את האנשים ויהיו הדברים איזה. הוא מת במיטה משונה מאוד, אני לא שמעתי על סוג כזה דומה של מיטה, זה נדיר ביותר. למה? כי האדם הזה בעצם איבד את כל היכולת שלו לחיות בעולם הזה. מי שעושה חילול השם. עכשיו חילול השם זה פחד. פחד פחדים. כי בעצם מצפים מאיתנו, כל מי ששומר תורה מצוות, לדברים גבוהים. אם אנחנו לא עומדים בקריטריונים הללו,
זה מסוכן. ובאמת ברוב המקומות כתוב שעל חילול השם כמעט ואין כפרה. רק המוות, כמו שקרה עם בני אלי. אבל, וזו המתנה שלנו לקראת סיומו של השיעור, יש מתנה. את המתנה הזאת תזכרו טוב טוב בעזרת השם ביום כיפור הקרוב הזה. גאון ישראל היה בעל המשך חוכמה. רבי שמחה מאיר הכהן מדווינסק, זכר צדיק קדוש לברכה. הוא כתב ספר שנקרא משך חוכמה, ובספר הזה בפרשת וילך הוא כותב דבר מאוד מעניין, ייחודי מאוד. תזכרו אותו בבקשה, שלזכות לפחות גדולה מהשיעור הזה. הוא כותב דבר מעניין. הוא כותב שבשעת נעילה, יום שבת הקרובה, זה 40 דקות לפני שקיעת החמה, אנחנו עומדים בשעה הזאת רק עם הקדוש ברוך הוא. זה כמו חדר ייחוד של הבעל עם הכלה, רק עם הקדוש ברוך הוא. ואין אפשרות כל השנה כולה לבקש מהקדוש ברוך הוא שימחה לנו על חילול השם, חוץ מ-40 דקות הללו. ב-40 דקות הללו, תגיד, אדם יעצור את התפילה שלו, ירשום לו במחזור שלא ישכח, בורא עולם, אם עשיתי, בוודאי, כי כל אחד נכשל, עשיתי חילול השם, עכשיו שאני איתך, רק איתך לבד, אומר המשך חוכמה, אני מבקש, תמחה לי. יש משהו דומה, ואיתו נסיים לפני הסיכום, יש משהו דומה מאוד. וחבל מאוד מאוד, חבל מאוד מאוד, שאנשים לא יודעים את זה, אשמח אם תאמרו את זה. יש הרבה פעמים במשך השנה, דומה מאוד לשעת הנעילה. כשאדם מגיע לחופה, שהחופה נעשית בקדושה, שזוג מתחתן בהפרדה טובה, באמת כמו שצריך, שעת החופה הגברים בצד, נשים בצד, עומדים כי השכינה מגיעה, באותו רגע של החופה, באותו רגע זה בדיוק כמו שעת נעילה. תעצור את עצמך, לא לדבר, יש שם יצר הרע אדיר לפטפט, לא לדבר, ולהגיד בורא עולם, עכשיו כמו שעת נעילה, חפר לי על חילול השם שעשיתי. כך מובא בספרים הקדושים, כי השכינה כל כך שמחה על הייחוד הזה, הקדוש בין הבעל לאישה, היא יורדת השכינה ונמצאת, היא נמצאת כאן, אפשר לחפר כמו, לא באותה דרגה, אבל דומה לשעת הנעילה. אז הנה 4 החילוקים, עשינו בשיעור שלנו היום, בעצם תהליך שמבאר את עוצמתו של יום הכיפורים. הקדוש ברוך הוא אומר לנו, כי ביום הזה יחפר עליכם לתאר אתכם מכל חטאותיכם, לפני השם תתארו. עבירות שבין אדם למקום, אני מחפר. בין אדם לחברו, זה כבר תהליך אחר שלא דיברנו עליו היום. רבנו יונה בשער הרביעי שלו, מחלק את כל המצויות הללו של העבירות שבין אדם למקום, ל4 חלקים, ביטול מצוות עשה, עבר מצוות על לא תעשה הקלות, על לא תעשה החמורות, ועבר על חילול השם. רבנו יונה נתן לנו מתנה גדולה, איך אפשר לנצל את מערכת של התשובה, ואת המערכת הזאת של יום הכיפורים, כדי שנוכל לנצל טוב טוב, את היום הגדול הזה שהוגדר בפי חז"ל, אישי, יום של ישועה, יום שהקדוש ברוך הוא בוריד בו טהרה גדולה, טהרה שהיא עוזרת לנו, במהלך הזה השמימי, המתנה הגדולה של התשובה, מקבלת עוד מתנה גדולה, זו בעצם מערכת של יום כיפורים, שראינו שאפילו, לא רק שמחפרת על החיים, היא גם מחפרת גם על המתים, הסברנו את זה בתוך השיעור, יהי רצון שאם נעשה מערכת אמיתית של וידועים טובים וחרטה טובה, מה שתקנו לנו במחזור, אנחנו נוכל לנצל את היום הקדוש הזה היטב היטב.